משיעורי הרב. לפני זה אבל, אני צריך להסביר כלל מסוים. מה זה בית המקדש? מה זה תורת בית המקדש? אנחנו צריכים להבין הרי מה זה תורת בית המקדש, כדי שבאמת נבין מה זה הגלות. אם אני לא יודע מה זה טעם של גלידה, אז לא אכפת לי שאיבדתי גלידה. אני לא מרגיש שאיבדתי גלידה. אז איך אנחנו יכולים באמת להצטער על הבית, אם אנחנו לא יודעים מה זה הבית? הרי ודאי, הבית זה לא אבנים כאלה, זה לא מקום גשמי כזה או אחר. זה נכון שזה הסימן והביטוי המיוחד, ואפילו יש בו קדושה, או יותר נכון שזה מגרה בנו קדושה מאוד גבוהה, אבל זה לא הבית. כתוב ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, לא בתוכו. אם ככה, מה זה בית המקדש? בית זה הרצון של האדם, פשוט מאוד. מקדש זה השפעה. הרצון של האדם להשפעה ואהבה, זה נקרא בית המקדש. זה לא סתם נבנה בהר המוריה, במקום של יראת הרוממות. כי דרך יראת הרוממות מגיעים לאהבה. נדבר טיפה על תורת בית המקדש, כדי שנבין מה איבדנו בכלל, נבין מהי הגלות. ובשביל זה אני צריך לקרוא קצת מהזוהר. אומר אוקיי, אני אקרא את הנקודתית את העניין. בכמה מקומות בזוהר מכנה, זה מהקדמת פי חכם, מכנה לתרג מצוות הרייג איתין דורייתא. בהרבה מקומות בזוהר קורא לתרג המצוות תרייג פיקודין. אם ככה, תורת בית המקדש זה נקרא תרייג פיקודין. תורת הגלות זה תרייג איתין. אני ממשיך לקרוא. כי מתחילה מחויב האדם בשמירת התורה ומצוות כדי לזכך גופו ולהגליל נשמתו. ואז נמצאים אצלו תרייג מצוות בבחינת תרייג איתין. דיינו עצות איך שיזכה סוף סוף לבוא לפני המלך ולזכות לאור פניו. כי שמירת התורה וקיום המצוות מזכחין אותו לאט לאט עד שיזכה לאור פני מלך חיים. ועל דרך שמובע בגמרא, מה אכפת לו לקדוש ברוך הוא בשוחט מן הצבא או שוחט מן העורף? אלא לא ניתנו מצוות, אלא כדי לצרף בהם את ישראל. אמנם, אחר שנזכח די צורכו וזוכה לאור פניו יתברך, אז נפתחו עיניו ונשמתו, וזוכה להשיג תרי"ג אורות הקדושים הנמצאים בתרי"ג המצוות, שהם סוד שמותיו של הקדוש ברוך הוא. שמותיו הקדושים, דיינו שבאים להשגתו, ועל ידי קיום כל אחת מהמצוות נוטל חלק האור המופקד בהמצווה. כי המצווה הוא סוד הכלי, ובו מלובש בו. דיינו, שם קדוש השייך בפרטיות למצווה הזאת. שזה סוד נר מצווה ותורה אור, ואז נקראים אצלו המצוות תרי"ג פיקודין. עוד אומר, ועל דרך זה יש בתורה המצוות בחינת נעשה ובחינת נשמע. וכשמקיימים תורה המצוות בבחינת עושה דברו, מטרם שזוכים לשמוע, נקראים המצוות בשם תרי"ג איתין ואין בחינת אחור. וכשזוכים לבחינת לשמוע בכל דברו, נעשים תרי"ג המצוות בבחינת פיקודין, והוא מלשון פיקדון. אם ככה, בית המקדש נקרא בית המקדש, כי הוא מייצג מדרגה של קדושה. מה זה קדושה? בחינה של מקבל בעל מנת להשפיע. באחב דעלייה בזמן תיקון, אבל מדרגה של קדושה. מה זה אומר מדרגה של קדושה? שהשכינה שרתה בישראל תמיד. הרי בית המקדש הוא מה שמחבר בין העליונים לתחתונים. כשהיד בית המקדש הייתה מגולה הקדושה בעולם, בזמן שלמה המלך היו מביאים קורבנות מכל העולם לבית המקדש. זה המרכז הרוחני של כל האנושות, אגב, לא רק של עם ישראל. עם ישראל הוא המוביל, וזה המרכז של הכל. בית המקדש חיבר בין העולם העליון לתחתון.
בית המקדש נקרא מקדש, כי זה בחינת תרי"ג פיקוד דין. מה זה אומר? שאני מרגיש את הקדושה שבכל מצווה ממצווה. אנחנו רואים גם שהמצוות של בית המקדש שונות מהמצוות של הגלות. אנחנו רואים שיש מצוות שאפשר לקיים רק בבית המקדש. אבל יותר מזה, בזמן בית המקדש כל המצוות היו בהערה של הקדושה. עכשיו, בית המקדש זה לא דבר גשמי. יש את הסימן הגשמי, אבל בית המקדש זה אומר שאדם מרגיש קדושה בלב, שאדם מרגיש מחובר בין העליונים לתחתונים. מה הסימן הכי חזק של חורבן בית המקדש? שהסתלקה חוכמת האמת מהעולם. חוכמת הקבלה, שאומנם הייתה נתונה ליחידי סגולה, אבל היא נגנזה מהעולם. אומר בעל הסולם במאמר לסיום הזוהר, שהדור שלנו הוא דורו של עקבת הדמשיח. למה? גם קיבלנו את ארץ ישראל, גם גלה פירוש הסולם לספר הזוהר, שזה ודאי תחילת הגאולה. עד בית המקדש, האנושות הייתה בחשיכה רצינית מאוד, סליחה, אחרי חורבן בית המקדש, או עד שהוא ייבנה. בא אריזל וחיבר לכן גם האנושות הייתה במצב מאוד ברברי, במצב מאוד לא מפותח. בא ארי הקדוש, אומר בעל הסולם, והוריד את הצינור של חומת הקבלה. זאת אומרת, היו הרבה צדיקים בעם ישראל, הרבה אפילו מקובלים לאחר חורבן הבית. אבל ההשגה שלהם הייתה מאוד מוגבלת. למה? כי הם השיגו את חומת הקבלה, מביא את זה במהות חומת הקבלה, דרך ג' הלשונות. זאת אומרת, הם תפסו את חומת הקבלה דרך ג' בחינות. אבל לא דרך בחינת המדבר, בחינת הלשון של חוכמת הקבלה. בא אריזל והוריד את זה בחזרה לעולם. עכשיו, אחד הסימנים לחורבן הגדולים זה שנסתלקה חוכמת האמת מן העולם. למה? כי חוכמת הקבלה, אם נדייק, הסתלקה חוכמת הקבלה מהעולם, שהיא הצינור והיא הכלי לחבר אותנו מהארץ לשמיים. לכן, האנושות הייתה במצב מזעזע. בא אריזל, הוריד את זה בחזרה לעולם, ומאותה תקופה גם היה מותר לעסוק בקבלה, בתקופה מסוימת לא, התקופה המסוימת לאחר מכן, ואז התגלה והתגלה. רואים שכסימן יפה עם גילוי חוכמת הקבלה בעולם, היה גילוי גדול באנושות. מה? מהפכה התעשייתית, האסטרונומיה, חקר החלל, חקר המציאות, זה רק סימן, לא לעשות מזה תורה, אבל רואים שבזמן שהתגלתה חוכמת הקבלה בעולם והתחילה הגילוי שלה, כל האנושות עשתה שינוי מטורף. שנים היו איך נקרא לזה בלשון עדינה? פרימיטיביים. פתאום, ב-450-500 שנה האחרונות, העולם התהפך, המציאו טלסקופ, גילו את כל המציאות מחדש. פעם מי שהיה אומר שיש עוד גלקסיות, עוד כוכבים, היה כופר. גם במדע וגם בדתות, בנצרות. פתאום, המציאו טלסקופ, שינה את התפיסה לגבי כל העולם. מהפכה תעשייתית, וככל זה רק סימן, אין קשר ישיר בין הדברים, אבל אני מביא את זה כי זה סימן יפה. למה זה סימן יפה? כי ההתגלות של חוכמת הקבלה מייצגת התפתחות של נשמות במדרגה מאוד גבוהה. וכתוצאה מזה, זה התבטא גם בעולם הזה, גם בגשמיות. למה? כי הנפש מאוד מפותחת. כמו שאומר בעל הסולם, ועל זה אני מבסס את הדברים שאני אומר, שאומר שבעלי המצאות בעולם גברו. למה? כי הנפש יותר מפותחת, ויכולה, שכר פרעונה, מה שהוא מביא בפרי חכם,
גבוה יותר, יכולה להתייגע יותר בשביל דברים יותר גבוהים. אנחנו רואים פועל, מבני דודנו נגיד, הוא מבין קבל את המשכורת באותו יום, הוא לא יודע לחשוב לטווח ארוך. מביא בעל הסולם את המשל הזה, שהרבה פעמים בעבודה, יש כאלה שיושבים, שוברים שיניים, לומדים, הם לא מקבלים עכשיו משכורת, ואחר כך הם יקבלו הרבה יותר. הפועל מקבל, ויש כאלה הולכים לעבוד, ישר, לא מחכים. הפועל מקבל את המשכורת באותו יום, יכול להיות שהמהנדס לא מקבל אותה באותו יום, מקבל אותה אחרי שנה, אחרי שנגמר הפרויקט, אבל מי מרוויח יותר? ודאי, בעל הפרויקט. העובדים הסינים במפעל של האייפון מקבלים את המשכורת באותו יום. מי מייצר יותר? מי מקבל יותר? ודאי בעל הפטנט. על מה משלמים שקונים טלפון? על הפטנט. כמה עולה 10 שקל שאתה מייצר מיליארדים החלקים של הטלפון? אז למה זה עולה כל כך יקר? כי אתה משלם על הרעיון. אתה משלם על קניין רוחני, במרכאות. לא קניין גשמי. כמה עולה הגשמיות? 10 שקל. גם האטומים בגוף. איך הם יודעים להסתדר בצורה כזאת? איך הגוף יודע לסדר אותם? אם ניקח מהם את התבונה או את האינטליגנציה, הם דבר מת לגמרי. לכן אנחנו רואים, ומשם אני מביא את זה, שהוא אומר שכסימן לזה שהנפשות יותר מפותחות, יתרבו בעלי המצאות בעולם. לכן, על זה אני מבסס את דבריי, כסימן לזה שהתגלתה הפנימיות בעולם, והנפשות של האנושות והנשמות מפותחים, זה התבטא אפילו בדברים גשמיים, אפילו באמצעות גשמיות. כמו שאמרתי, בהקדמה לפנימיות המסבירות, אני מדבר איתכם עכשיו בשידור חי, או בשידור חוזר, לא משנה, כל אחד מתי ששומע. אני מעביר לכם עכשיו ידע במהירות האור. זה מטורף. אם חושבים על זה לרגע, אני יכול להעביר ידע לכל העולם במהירות האור. כמו בעולם האצילות. כאילו דרך אור עובר הידע. מה זאת אומרת? אני מדבר איתכם דרך האינטרנט. האינטרנט, בעיקרו, עובר דרך סיבים אופטיים. מעין סוגים של זכוכיות, דקות, יותר קטנות מסערה, שמעבירים אור דרך יבשות. עוברים מתחת למים. מעבירים אור שקרן לייזר מתמירה ומפרשת את האור הזה לאותות חשמליים או למה שהיא צריכה, כדי שזה יבוא לתמונה שאתם רואים עכשיו מולכם וסאונד. אור עובר במהירות האור 300 אלף קילומטר לשנייה. תראו איך האנושות התפתחה. איזה דבר גאוני זה. אנחנו רגילים לזה וזה ברור מאליו, אבל מי שיכול להאמין לפני שנים שיהיה דבר כזה, אני מדבר פה ויכולים לראות אותי בכל מקום בעולם, בשידור חי. מטורף. יודעים לנצל היום אנרגיה, דברים מטורפים. אבל זה רק הסימן. אז באמת התפתחנו. וזה לא סתם, ההתפתחות הזאת מייצגת את ההתפתחות הרוחנית, הפוטנציאלית שיש בדור. וכתוצאה מזה זה התבטא באומנות, בכל מה שתרצו, בהמצאות, כנפשות מאוד מפותחות. וזה מתבטא גם בדברים האלה. אבל זה רק הלבוש. כי יכול להיות לי אינטרנט, אני מחובר לכל העולם, וכל אחד מרגיש רק את עצמו. פעם לא הייתי מחובר לכל העולם, והייתי מרגיש ואוהב את כולם. אז שהיה בית המקדש, היה אינטרנט רוחני, בלי סיבים אופטיים, דרך השוואה צורה. אני לא צריך בכלל קבלים. השוואה צורה מקרבת הרוחניים. איך אומרים בתורת ה... מתרים או בתורת הקוונטים, בחלקיקים תת-אטומיים, אתה משפיע על חלקיק מסוים, הבן זוג שלו, אפילו בקצה אחר של היקום, יכול להיות מושפע מזה. לא כל כך דברים מובנים, כי זה סותר את הפיזיקה הקלאסית, שצריך קשר פיזי בין החומרים.
אבל לענייננו התפתחנו בצורה מטורפת, אבל זה רק גירוי. כמו שהוא אומר, גם ארץ ישראל, הקדוש ברוך הוא נתן לנו אותה, אבל עוד לא קיבלנו אותה. כל זה לא שווה כלום אם זה לא מגרה ובונה בנו פנימיות. ובהחלט אפשר להשתמש אפילו באינטרנט לקדושה או לטומאה. אבל יש לי אינטרנט עכשיו, יכול לדבר עם אנשים, אבל אם אין להם לב, הם לא יוכלו לשמוע אותי באמת, או שאני יכול לשמוע אותם, ואם אין לי לב, אז אין תפיסה באור בלי כלי. אני יכול לחייך להרבה אנשים, בלי שאני באמת מתכוון לזה, אלא אני מחייך כי כולם מחייכים, או כי לא נעים לי. לכן, שלמות, או שכלול המעשה, הוא לא מחייב את הנקודה הפנימית. הרי טראמפ יכול להיות בנה בניין יותר יפה מבית המקדש. כבודו במקומו, אגב, ברוך השם, פועל, איך אומרים, ברוך אומר ועושה, ככה נאמר עליו, בהחלט עושה הרבה דברים בעולם. אבל יש בניינים הרבה יותר יפים מבית המקדש. מה מיוחד בבית המקדש? שלמות המעשה, שכלול המעשה, לא מבטא ומחייב שלמות פנימית. מה שהרמב״ם אומר, שנפש בריאה בגוף בריא, מדבר על נפש הבהמית. דהיינו, שאם הנפש הגשמית שלי היא בריאה, אז זה מאוד מאוד משפיע על הגוף פיזי. כמו שאומרים, עצבים גורמים למחלות, או דיכאון להשמנה. יותר מזה, אנשים חושבים שהם רוצים לעשות ספורט, כבר החילוף חומרים שלהם על פי מחקרים עולים ב-4%, או תופעות פלצבו, איך זה נקרא, אני לוקח משהו ואני חושב שזה ישפיע עליי, וזה באמת משפיע עליי הרבה פעמים. למה? כי הדמיון הוא כלי מאוד עצמתי. זה שטויות, ההתעסקות הזאת בדמיון דרך דברים קטנים. הדמיון זה כלי של בינה, יש לו כוחות הרבה יותר עצומים מהדברים האלה, אבל רואים אפילו בדברים הקטנטנים, זה יכול להשפיע. אבל נפש בריאה בגוף בריא, אין הכוונה שאני צריך גוף בריא כדי להשיג נשמה. כמו שאומר דברים קשים על זה בעל הסולם, בהקדמה לפנים מאוד מסבירות, אתם מוזמנים לקרוא את זה. אבל אולי אני אביא את לשונו הקדושה והנעימה, שיחזור ללבבנו. אומר, ולהפיקו מאותם הטועים ושופטים דגשם שהמציאות הגוף בהכרח שיהיה מוקדם בזמן למציאות הנשמה והמושכלות השלמות, כך שלמות הגוף וצרכיו מוקדמים בזמן להשגת הנשמה ושלמות המושכלות, באופן שגוף חלש נמנע מהשגת מושכלות שלמות, שזה טעות מר וקשה ממוות, היות שלא יצואר כלל ועיקר גוף מושלם בטרם שישיג דעת השלם, היותו לפי עצמו שק מנובר ובור נשבר, לא יכיל משהו תועלת לו ולא לאחרים, זולת עם השגת הדעת השלמה, שאז עולה גם הגוף לשלמותו עמה בקנה אחד ממש, וכו' וכו'. זאת אומרת, שלמות הגוף, שכלול הגוף, כל הטכנולוגיה, היא הפוך יכולה להביא למפלתנו. אם מצד עצמה אין לה נשמה, יכול להיות לי את הצבא הכי חזק בעולם, אבל זה לא מחייב שלום, הפוך. איך אומר הרבה, זה מביא אקדוח, זה מביא טנק. זה מביא טנק, זה מביא פצצה וכו', וזה לא נגמר. אין ניצחון בכוח הזרוע. הניצחון הוא רק דרך הפנימיות, רק דרך הדעת השלמה. גוג ומגוג מלשון הגיגים שנלחמים. ואנחנו רואים גם שזה לא עובד עם האויב. אתה תוקף אותם, באים לך מיליון מפה. תוקף אותם מפה, באים לך אלף מפה. בעצם מיליארד, אמרנו כבר אלף. זה לא נגמר. כי זה לא עובד ככה, זה הטבע של הרצון לקבל, אתה תוקף אותו, תוקף בחזרה. או שהוא מוריד את הראש לבינתיים, וכשהוא יוכל, הוא יתקוף אותך. למה? כי זה הטבע של הפרטיות. אפשר להתחבר רק ממקום יותר גבוה, רק ממעבר למקרה. לכן, יש טכנולוגיה, יש הכל, אבל זה לא מבטא שלמות פנימית. מה יבטא שלמות פנימית?
שנשתמש בדברים האלה כגירוי לבנות את הנפש. אגב, גירוי, מספיק שזה גירוי סביר, זה לא צריך להיות גירוי מושלם. נחזור לענייננו. אמרנו שגילוי חוכמת הקבלה זה האמצעי לבנות את בית המקדש. עכשיו, תורת בית המקדש נקראת תרי"ג פיקודין, כי הקדושה, התענוג מהאמת, מורגש מגולה במציאות בהשגחה גלויה. שנחרב הבית, זה אומר שאיבדנו את מדרגת הלשמה, שאיבדנו את מדרגת הקדושה, וירדנו לגלות, ללא לשמה, למקום הקליפות. וכאן יש תורה אחרת, שנקראת תרי"ג עיתין. מה זה עיתין? עצות. למה זה עצה? כי התענוג והמדרגה האמיתית זה שיש קדושה, שיש בית מקדש. זה כמו אהבה, לאהבה צריך איש ואישה, לא רק איש ולא רק אישה. לכן, בזמן בית המקדש, יהודי יניח תפילין, יקריב קורבן, הרגיש קדושה עצומה, ידע מתי מקבל גר דרוח, ידע מתי מקבל גר דחוכמה או גר דחיה. התעסקו בפנימיות המצוות. הרגישו את ההשגה שבתורה ומצוות, את הקדושה, את הנבואה, את הנשמה. מה זה שנחרב בית המקדש? שהנקודה הפנימית נחרבה, ואז אנחנו לא מרגישים את הקדושה. וזה נקרא גלות, שהפנימיות בגלות בין האומות, בין הגויים. מה זה הגויים? מה זה האומות? הרצונות לקבלה עצמית. מה עושים במצב כזה? עבודה של טהרה, עבודה של זיכוך. ואז לאט לאט מזכחים, מתארים, ואז אפשר לבנות את בית המקדש. לא לפני זה. אם ככה, מה זה בית המקדש? הרצון דקדושה, הרצון להשראת השכינה, הרצון לרגש האמת, שהאמת שוכנת וגילוי השגחת הבורא, שוכן בלב האדם ובכלל ישראל. מה זה חורבן הבית? שאיבדנו את הרגש האמת, את הרגש הקדושה והשכינה במציאות. לכן אומר שרק חוכמת הקבלה, רק בזכות ספר הזוהר, יפקון בית מגלותי ברחמי. אומר רשב"י הקדוש, אומרים כל גדולי המקובלים. למה? כי חוכמת הקבלה היא מה שמקשר, היא בית המקדש. היא עצם, כי קבלה מלשון לקבל, שזה קדושה, אבל אולי ניקח את זה למקום יותר פרקטי, היא מה שמגשר בינינו לבין הפנימיות. היא מה שמגשרת בין העליונים לתחתונים. היא מה שמגשרת בין חיצוניות המצוות לפנימיות המצוות. כי אם אני לומד רק הלכה זה יפה, אבל אני לא יודע לאן לכוון את הלב. ובלי כוונת הלב, עוד פעם אמרנו שהאינטרנט לבד לא עוזר לי, אם אני לא יודע להשתמש בו לחיבור, אם אני לא מרגיש אותו. אנחנו רואים יותר מזה, האינטרנט משמש עם בני נוער להתנתק מחיבור של אנשים, כי הם מתרגלים לקבל רק לייקים ורק להיות מחוברים דרך הרשת, ואז הם נהיים כמו מעין רובוטים כאלה, שמחורים לנקודה החיצונית, בלי שהם יכולים לעשות תנועה נפשית. אז דווקא אינטרנט גורם לי לפירוד, לא לחיבור, למה? כי זה שאני יכול להתקשר לכל העולם לא עוזר לי אם אני נפרד בפנימיות שלי מכל העולם. זה לא עוזר לי. שלמות חיצונית לא עוזרת, זה כמו שאני אפר את אשתי הרבה פעמים כדי שתהיה יפה. זה לא מה שעזור לי לאהוב אותה. גם אנחנו מדמים לעצמנו ונמשכים לשם. זה לא אומר שהאישה לא צריכה להיות יפה. האישה זה גם משל לחיצוניות או לצד הגוף. ואין הכוונה רק לאישה גשמית, אבל הצד של הרצון, שזה נקרא אישה, גם, אבל נחזור למשל, כי אולי זה מדבר עלינו, גם אני אפר את אשתי הרבה פעמים, אני לא אהב אותה יותר בגלל זה, זה יכול אפילו להוריד לי מהאהבה, אלא, עם חיבור פנימי וכוונה אמיתית של אהבה, אני יכול להשיג ממנה הרבה יותר, בצורה אינסופית,
משיפור המראה החיצוני שלה. וזה גם ברור לנו הדברים האלה, כי גם מי שיפה עכשיו עוד 10 שנים לא תהיה יפה, וגם אם תהיה יפה עוד 10 שנים, אז הגוף והרצון מתרגל, ואז זה כבר לא מאיר לך. כמו שרואים את הסלבריטי שכל הם מחליפים בני זוג, וכל הם מחליפים דברים, כי הגוף נעלה בטעם אחד, ואין אור בעולם הזה, ואין אור בחיצוניות. וברגע שהנצנוץ מסתלק, והוא מסתלק, כי צריך לעשות עבודה כדי להחזיק אותו, אז לא מרגישים כלום בדבר. יותר מזה, יכול להיות שיש אישה הכי יפה בעולם, שהמשכתי, השתוקקתי עליה, ואחרי שקיבלתי אותה, אחרי כמה זמן, זה כבר לא מאיר לי בכלל. נהיה חור שחור. איך זה יכול להיות? כמו הסלבריטי, אין להם תירוץ לא לאהוב, יש להם כסף, יש להם כבוד, יש להם חברים, יש להם בתים. מה התירוץ שלכם לא לאהוב? האמת שאין להם תירוץ חיצוני, למה? כי זה לא קשור לחיצוניות, זה קשור לפנימיות. לכן, יש לי אינטרנט, יש לי תקשורת לכל העולם, זה לא עוזר לי. ברוחניות, התקשרות זה נקרא שפה. כמו שהמחשב יש לו שפה, אבל לאינטרנט יש לו שפה. אבל שפה ברוחניות זה התקשרות. מה זה התקשרות? אור חוזר. דרך ההשפעה, דרך השוואת הצורה, אני מחובר לכל העולם. יותר מזה, לגמרי מעבר הזמן והמקום, כי איש אחד בלב אחד. אם אני יכול להרגיש מה שהשני מרגיש, זה פי אלף יותר גדול מלראות תמונה שלו. כי אני יכול לראות מיליון תמונות שלו, כי יש לי אינטרנט, אבל זה לא מעורר בי רגש. אז האינטרנט הגשמי לא עזר לי. אני צריך אינטרנט רוחני. מה זה אינטרנט רוחני? חוכמת הקבלה. זה האינטרנט הרוחני, לגמרי. כמו שאמרנו על דרך צחוק, מה זה יוטיוב? יו זה אני שלך, טיוב זה צינור. חוכמת הקבלה היא יוטיוב האמיתי. למה? כי הצינור שלך נתחבר לרוחניות. זה יוטיוב. צריך לגלוש ביוטיוב. לא ביוטיוב, ביוטיוב. איך אומרים גם, וואטסאפ, מה קורה למעלה? לא מה קורה למטה, זה לא מעניין. מעניין מה קורה למעלה. זה קצת צחוקים, כן? לא לעשות מזה תורה. לכן, מה שהתחלתי להגיד, לכן כל כך חשובה חוכמת הקבלה, כי היא מה שבונה את בית המקדש, ובלעדיה לא יבנה בית המקדש. איך אומר, אם תאירו ואם תראו את האהבה שתכפץ, אומר תיקוני הזוהר, יש שבועה שעד שבני ישראל לא מעוררים את אור האהבה והחסד, המשיח לא יכול לבוא. מה מלמד אותנו לעורר את אור האהבה והחסד? חוכמת הקבלה, פנימיות התורה.